ברוכים הבאים לסרטון שלי. אמרתי שאני אעשה מחר, כן, אבל היום אני אצלם לכם. אני אמשיך את הפרקים שלי, חכו רגע אני אניח את זה. מחר אני אמשיך את הפרקים שלי, והיום אני פשוט אראה לכם כל מיני עולמות פה וזה. ואם אני לא אספיק הכל, אני פשוט תבחרו בעצמכם. אני גם אראה לכם, קודם כל אני אראה לכם דרך לעשות את כל הבתים האלה, וכל הבתים האלה, וכל אלו, וכאלו, כל אלו, וכל אלו, וכל אלו, וכל אלו. לקבל כאילו, קיצור, בתים חדשים, אוקיי? תראו, בהתחלה היה לי רק את הבתים האלה לבנות, בתים פח. תראו, נגיד. זה, עכשיו יש לי כל מיני אפשרויות לבנות, אבל בהתחלה היה לי בתים פח, וזה, ועכשיו יש לי את אלו, תראו. יש לי פה בתים ממש משודרגים, כאילו קומה 1, קומה 2, קומה 3. אתם מבינים? כל הבתים האלה, תראו כמה בתים יש לי פה, תראו. הנה, נגיד אני עושה ועוד זה, תראו. יש לי ממש מלא בתים, מלא. יש בתים שכבר עשיתי אותם, אז זה ירשום לי ככה למעלה. זה הבית היחיד שהיה לי על ההתחלה, זה הבית הזה, הקטן הזה, זה רק מה שיכלתי לבנות. ואז שהעליתי את האפליקציה הזאת, תראו כמה בתים אני יכולה לבנות. זה כאילו, וואט. אוקיי, אני אראה לכם עוד משהו שבעזרת האפליקציה הזאת אני קיבלתי. איש שכולו שלג, לא היה לי. עדיין לא נכנסתי לאיש שכולו שלג, כאילו, לא לחצתי על דברים פה, נכנסתי לזה, ממש לא. כי זה לא כזה עניין אותי להיכנס לזה. אבל גם לזה לא נכנסתי, נגיד, לעיר הזאת, שקיבלתי חדשה. לעיר הזאת נכנסתי רק לפוליס, ול-ABCD, ולמסעדה הזאת. ולבית ספר, רציתי לראות איזה בית ספר, זהו. לשתי אלו אני נכנסתי, אני אראה לכם עכשיו סוד, שאין כמותו, כאילו, בעולם, כאילו. מה זה הסוד הזה? אתם נכנסים למחשפה, לבית של המחשפה. עוד מעט אני אסביר לכם איך אני מקבלת את כל הדברים האלה, סבבה? נכנסים לבית של המחשפה. אני כבר פתחתי את זה, אבל הולכים לקומה 1. מתקשרים למישהו, אז אל תחסו. הולכים לקומה 1, פותחים את הראש של האריה. ולוחצים על זה. אחרי שאתם לוחצים על זה, יש בתוך התיבה הזאת דף, שכבר השתמשתי בו, אז אני לא יודעת. יש בו דף עם צורות, שאתה לוקח אותו. אחרי שאתה לוקח אותו, אתה הולך. אוי, מה זה? אוקיי. זה לא ראיתי. אבל אחרי שאתה לוקח אותו, אתה הולך. גם יש פה תלויים. רגע. יום. שנייה. טוב, סורי. יצא לי מזה. אחרי שאתם לוקחים את הדף שיש בתוך הקופסה, אתם, תראו מה אתם לוקחים גם. אתם לוקחים גם 3 תמונות. אני אראה לכם איפה. פה היה לי 3 תמונות כאן. ממש כאן. בתמונה של הסבתא, איפשהו יש פה תמונה של סבתא, לא צריך להשתמש כי משתמשים במשהו אחר. אוקיי, הולכים לקומה 2 עם כל הדברים. וחכו. הנה רואים, בתמונה של הסבתא לא השתמשתי בסוף. התמונה של העכביש תהיה לכם איפשהו פה. מובן? רואים שאני לוקחת את זה, אז זה שפה ברצפה נסגר, ושאני מניחה זה נפתח. אתם צריכים לשים את כל התמונות השייכות מקומה 1 לפה. אחרי זה נפתח לכם את הדבר הזה, לוחצים על זה, והדף שלקחתם יהיה תמון לזה כאילו. אתם פשוט צריכים להזיז את זה, רואים? אם אני מזיזה את זה, זה נסגר, אתם רואים? זה אמור להיפתח. אז אני מזיזה את זה,
לוחצת, רגע, מקודם אני לחצתי ויש פה ממש, כאילו זה לא כזה שווה, את האמת. זה ככה יהיה לכם, אל תפחדו. זה לא כזה שווה, אבל יהיה פה מסכה. אני עכשיו אראה לכם את המסכה, פשוט לקחתי אותה. איפה המסכה הזאת? רק צריכה למצוא אותה, אחרי זה אני יודע לכם. אומייגאד, איפה המסכה הזאת? נו, איפה המסכה הזאת? טוב, לא יודעת, אבל המסכה ירוקה יהיה לכם בתוך. ואני תעשו את כאילו מה שבא לכם. לא חובה להניח אותה על בן אדם או משהו. אם אתם, זה ממש שווה. אם אתם מניחים את זה על בן אדם נגיד, אז זה פשוט נהיה ירוק, כמו חייזר ממש. כאילו, משהו כזה. ממש קול. הנה, תראו, נכון? הפתק הזה, אז זה דומה לזה, אתם רואים? דומה לזה. זה אותו דבר. זה מה שאתם צריכים. ועכשיו אני אסביר לכם, אני אראה לכם את האפליקציה הזאת בעצם. מה זו האפליקציה הזאת? איך האפליקציה הזאת? משהו כזה. אז לאפליקציה קוראים אפי-מוד. אתם נכנסים לגוגל, תראו, נכנסים לגוגל, ורושמים אפי-מוד. אני אראה לכם איך רושמים. רגע, אפי-מוד. רואים? ככה רושמים את זה. אתם נכנסים לחייזר הזה, הירוק הזה, לקישור הזה. ואז אתם נכנסים לפה. ואז אתם רושמים טוקה בוקה באנגלית. חשוב שזה יהיה באנגלית. ולוחצים על זה. עכשיו, זה כבר הוריד לי את הקובץ, אבל אתם עושים להורדה. אני לא עשיתי להורדה. ואז יהיה לכם קישורים וזה וזה וזה. ואז שאתם מעלים את האפליקציה הזאת בעצם, תראו, הנה, בואו ניכנס לאפליקציה. שאתם מורידים את האפליקציה הזאת, מופיע לכם ככה. אבל אתם צריכים למחוק את הטוקה בוקה, כי אז זה לא יעבוד לכם, ואז להעלות אותו שוב. מה זה? טוב. לא יודע. נו מה? איפה זה? אתם רושמים פה טוקה בוקה, יופיע לכם הקישור הזה, אתם לוחצים עליו, ואז אתם לוחצים על זה, על הירוק. עכשיו זה לבן אצלי כי יש לי כבר את זה. לוחצים על הירוק ומופיע לכם מלא בתים חדשים, כאילו, ואז אתם מעלים טוקה בוקה מחדש ומופיע לכם מלא בתים חדשים. מובן? טוב, עכשיו אני אראה לכם את הבתים שיש, כאילו, הבתים, הדברים. את הבית של המחשבה הראיתי לכם. זה סתם מקום כזה לא מעניין. אני אראה לכם את הבית ספר. פה בית ספר. תראו, הנה, נפתח פה בית חולים, שהראיתי לכם את הבית חולים בסרטון הקודם שלי. טוב, אז שנייה רגע. טוב, אז הבית ספר שלנו זה הבית ספר הכי טוב. אתם נכנסים רק לבית ספר הזה. סליחה על הרעש ברקע, זה אבא שלי. רק לבית ספר הזה, לשום בית ספר. יש 4 בית ספר, אבל אתם לא נכנסים לאף מהבית ספר, חוץ מהבית ספר הזה. טוב? נכנסת לבית ספר הזה. כשאתם נכנסים לבית ספר הזה, יש לכם 3 קומות. 3, אתם מבינים? טוב, קיצור.
בקומה הראשונה. אבא. ודאי, אבא. שנייה רגע. טוב. אז אוקיי. פה יש את המספרה. עם המחשב שלה. פה יש את המנהלת. לא נחליף מנהלת. פה יש חדר אוכל. מזג האוויר יפה. ופה יש פינת כתיבה. אוקיי. פה יש ארונית. לא מעניין. ואנחנו יורדים לקומה 2. ובקומה 2 יש לנו... טוב, אז בקומה 2, סורי על הרעש, פשוט סורי. בקומה 2 יש לנו פה שירותים. שירותים כמובן. יש פה 3 לוקרים. יש פה מקום לנגן בו. וכמובן כל מיני דברים כאלה. יאללה, מה זה? מה? אוקיי. זה לא ראיתי נגיד. ובקומה 1, כולם זקרנים לדעת מה יש בקומה 1. יש את הכיתה. כיתה, לוקרים. פה יש חצר. הנה הזוגות שלנו שבסדרה האמיתית. אני אעשה מחר את ההמשך של הסדרה. זה המורה כמו שאתם יודעים. זה הזוג. יש עוד זוגות אבל פשוט עוד מעט אני אראה לכם את זה. תראו איך הוא אוכל כסף. בושה וחרפה. תראו. אי אפשר לאכול את הכסף? אי אפשר. אפשר לאכול רק את הירוק. טוב, לא משנה. שנייה נחזור. טוב, אז ממשיכים בסדרה. למרות שאמרתי שאני אעשה את עצמו. מחר אין לי פשוט סבלנות. סבבה. אז יש לנו את הזוג המפואר שלנו, שבטוח מתאימים. הם כבר כאילו בסדר. אבל... בטח אבל. כמובן. איך קוראים לו? איך קוראים לו? חכו, שכחתי. אופיר. אני יכולה לדבר איתך רגע? כן. איך קוראים לו? נוגה. את יכולה, אולי תלכי לתומר לארח לו חברה עד שאני אדבר עם עד שאני אדבר עם וואי, שוכחת את השמות שלהם מהר מאוד. שאני אדבר עם אנסטסיה. טוב. זוז אבל מהמקום. בואי נדבר, בואי. מה, אתה ראית מה אני ראיתי? כן. אני ראיתי שאופר ואנסטסיה פשוט הלכו למעלית.
רגע, נמשיך את זה. רגע. טוב, אני ראיתי שאנסטסיה ואופיר, פשוט אנסטסיה מנסה לקחת, כאילו מנסה לקחת לנוגה את אופיר. מי יודע, אולי הם מתאימים והם מתאימים, אולי בסוף הם יהיו זוג, ולא אנסטסיה ואולי אנסטסיה ותומר יהיו ביחד, ולא תומר כאילו אולי נוגה ותומר יהיו ביחד במקום אנסטסיה ותומר. אני לא יודעת. בוא נשב פה, בוא נרגל אחריהם בעצם. אני אלך לרגל אחריהם, אתה תשאר פה. בסדר? מה זה בינתיים בקומה 3 ודניאלה מרגלת אחריהם. מה אני רואה? אני רואה דניאלה עוקבת אחרינו. כן, אבל מה יש לעקוב? כולה רציתי לדבר איתך, וואי. אין אנשים פה. באמת חושבים שיש לי כוונה כזאת. מי אמר שלא? מקום לבד. יופ, חכה. והם ממשיכים לבד במעלית. לא מאמינה. המזכירה. כן, גברתי. כן. אני לא הייתי מדווח. תדווחי גברתי. זה מה שאוהבים לעשות. אוקיי. אנסטסיה ואיך קוראים לו? אנסטסיה ואופיר פה במעלית, והם פשוט אנסטסיה פשוט בוגדת היא בוגדת בתומר, והיא פה עם אופיר, ובוגדת בתומר, ואופיר בוגד בנוגה. מה אני אעשה? מה אני אעשה במצב הזה? ביי. פשוט באתי לשאול אותך. הרבה מחשבה פה. גברתי, את רוצה אולי כדאי לך לא להתערב. אולי כדאי לך לתת להם לריב. לתת להם לעשות את שלהם. גם ככה יש לנו פה מזכירות והנהלה שיכולים לטפל בזה. אם קורה משהו בכיתה,
את באה ומזהירה אותי מיד. מובן? מובן, אל תדאגי. אני אגיד לך על כל דבר. אוקיי, חכמה שלי. יאללה, אני ממהרת לעבודה, אז תחזרי לכיתתך. יש שיעור. טוב, ביי. רגע, סליחה. טעות בסמיילי. אומייגאד, ראיתי את זה בטעות. את לא תספרי לאף אחד, נכון? דניאלה, אני סומכת עליך, אני חברה שלך, ואני גם אהיה חברה שלך יותר טובה. רק אם לא תספרי לאף אחד. טוב? בבקשה. אוקיי. אני לא אעשה. אבל אם זה יגרום בינך לבין תומר ריב, את תעבי אותי לזה. טוב. בואו לכיתה. מה אתה בשוק אתה? אוי. אוי. יש לי ממש בחילה. רגע. מה קרה? לא יודעת. יש לי ממש בחילה. אני אלך למזכירות, אולי אני אלך לבית או משהו כזה. אתם תקדמו לכיתה, אתם לא צריכים להיות פה בכלל. טוב, ביי. מזכירה? כן, יפתי. מרגישה ממש בחילה וגם יש לי כאבים בבטן. זה סימן שאת בהיריון. מה בהיריון? אני לא רוצה להיות בהיריון. לא יודעת. בשביל זה יש לנו את השירותים. יש שם בדיקות הריון, לכי תעשי. מהר. ואם את בהיריון ואת רוצה את זה, את יכולה לטפל לה. מובן לך? מובן, תודה מזכירות, ביי, אני הולכת להקיא. שערוריה. אתם עדיין? נכון, זה טוב? אחרי זה תדעו לי איזה פרק הכי אהבתם. אומייגאד. אני הולכת לשירותים, תלכו לכיתה, ביי לכם. שלום. שלום. אם אתם לא הבנתם, זאת הילדה שתמיד בשירותים. תמיד בשירותים. לא משנה מה. תעזור לכולם. שלום. אחרי זה תגידו לי גם איזה ילדה אתם הכי אוהבים בסדרה. אני נגיד אוהבת הכי את זאתי. איפה היא? אני אוהבת הכי את עדי. את מי אתם הכי אוהבים? את עדי ואת אנסטסיה. שלום. במה אני אוהבת? דבר ראשון אני שואלת אותך, למה את תמיד פה? בשירותים. למה? אין לנו מקום אחד פרטי בעולם הזה. רציתי לעזור. למה את חייבת להיות רגילה? אוקיי, סליחה, אני פשוט פרט. כואב לי. טוב, אני אשמח לעזור לך. תודה. במה אפשר לעזור לך? המנהלת אמרה, המזכירה לי אמרה, אנחנו יודעים להספיק
לכי תעשי איזה בדיקת הריון. למה את מחכה? אני לא רוצה להיות בהיריון. אני עדיין קטנה, אבל אני מפחד מזה. וההורים שייכנסו עליי. אוקיי, בשביל זה יש לנו מרפאה. לפני שההורים שלך ידעו. ככה אותם דברים. אני מחכה לך פה. אולי זה רק היה כאב בטן, נכון. בכל זאת אני אלך למרפאה ואני אבדוק מזה. טוב. ביי. אני אמרתי לכם שבפרק הזה לא יהיה אחת בהיריון. מובן? אוקיי. טוב, אני אלך לשירותים. שאני אעשה פה תמיד. היי. את בהיריון? לא נראה לכם. מי בהיריון? טוב, אז בהתחלה, כאילו, מה אתם חושבים? אני לא אגלה לכם. אבל... טוב, אני אגלה לכם. היא באמת, היא בהיריון, אבל אני לא רוצה שאף אחד ידע מזה. כאילו, היא לא רוצה שאף אחד ידע מזה. היא אחרי בית ספר תלך למרפאה. פשוט, תטפלה, היא לא רוצה שאף אחד ידע מזה. זה לא... היא לא אוהבת שמישהו ידע מזה. היא לא אוהבת. היא לא תאהב את זה. סתם, נראה לכם, היא לא בהיריון, באמת. היא לא, היא צודקת. היא לא בהיריון, כי אני אמרתי לכם שלא יהיה אחת בהיריון. מובן? טוב, ביי, בואו. אני חייבת לעשות מה שראיתי. מה ראית? הם התנשקו וזה היה אבל בסוף היא התחילה בהיריון. כאילו, אני לא יודעת אם היא עוברת עלינו, אבל אני חושבת שהיא לא בהיריון, כאילו תשקר לי. תודה לך. אנסטסיה, נוגה. היי, אני יכולה לדבר איתך בפרטיות פה? אימא'לה, סליחה, רגע, אופה. אני יכולה לדבר איתך בפרטיות? כן, ברור. אני באה. אמרת בפרטיות, אז מה הוא עושה פה? מה קרה לפנייך? הוא חבר שלי, אז הוא, כאילו, זה הכל, אז אין לי בעיה. אוקיי, מה רציתם להגיד לי? אני לא יכולה להגיד, תגידה אתה. אל תדאגי, אני אגיד לה. חבר שלך בוגד בך. מה, מי, אופיר? כן. אבל זה לא יצא ממנו.
גם אנסטסיה אמרה לי לא לספר לך, כאילו, הוא בוגד בך עם אנסטסיה, אז אמרה לי לספר. והספרתי, כי אני חברה יותר טובה שלך מאשר שלה. מה? מה? אני לא מאמינה. מה תבכי? אתה יכול להשאיר אותנו לבד, דניאל? בטח. ביי. אני לא אהיה חברה שלו יותר חיים. אני יודעת שזה קשה. אבל... מה אבל? אבל יש לי מישהו אחר להכיר לך. מי? תומר. נוגה ותומר, אתם הכי מתאימים בעולם. הוא באמת חתיך. טוב, אני אכיר אותו. רק את יכולה להרחיק את אנסטסיה מתומר? כן, בטח. אני ארחיק אותה עכשיו. אנסטסיה? אני יכולה לדבר איתך? לבד? כן, בטח, בואי. אם הן מדברות, אני לא אגיד לכם על מה הן מדברות. סתם מדברות ביניהן. היית אומר, אפשר לדבר איתך? כן, בטח. את רוצה פה או במקום אחר? במקום אחר יש פה אנשים מזינים. בואי. את מה שראיתי עכשיו? כאילו, what? סתם. טוב, הם מדברים עכשיו, אוקיי? כן, רגע. אתה הלך מפה. מהר. בוא, אני רוצה לדבר איתך. רגע. אוקיי. תאמר. מה? זה כבר הרבה זמן שאני מאוהבת בך, ואנסטסיה פשוט לקחה ממני אותך. את מאוהבת בי? עכשיו כאילו מסמיק, כאילו אין לי... מסמיק כאילו, אין לי את המספיק. בוא נראה אם יש לי את המסמיק רגע. את מאוהבת בי? כן, דה. טוב. אתה לא תגיד כלום? גם אני אוהב אותך. בשוק. אתה רוצה להתנשק עכשיו? כן, בטח. רק אני לא אוהבת את עם אנסטסיה. אתה יכול לעזוב אותה? ברור, אני אנסה כמה שיותר להתרחק מהאנסטסיה הזאת. אם התקרבת לה יותר מדי. בינתיים הם נשארים פה. סבבה? ובקומה האחד הולך משהו. מה רצית להגיד לי? תגידי מהר, תומר מחכה לי.
תכעיסי אותי. טוב, לא התכוונתי להעליב אותך. מה רצית? רציתי להגיד לך שתומר אמר לי שיש שיעורים בכימיה. מה זה אמור לעניין אותי? טוב, הוא לא באמת אמר לי את זה. סתם רציתי להרחיק אותך מהם. ממי? תומר ונוגה. הם לבד בקומה 3. אני בשוק. אוי, סיפרתי לך. זה לא יצא ממני. ברור. זה לא יצא ממך. אני אלך להראות להם מה זה. לא. תשאירי אותם לבד, הם מתנשקים עכשיו, הם לא רוצים הפרעות. מה אמרת לי? שהם מתנשקים? תפסיקי כבר לבכות. את זאתי שהתחילה. ובגדת בו. אני לא בגדתי בו. אמיר הכריח אותי כאילו להתנשק איתו. וכאילו, לא יודעת, הוא עושה ממש כאילו, הוא עושה לי את זה, כאילו, אני ממש רציתי אותו. ולא יכולתי לעצור אותו באותו רגע. אני בכלל לא אוהבת את אמיר, אני אוהבת את תומר. הוא פשוט, לא יודעת, ממש הייתי עצובה, כי תומר עשה לי משהו לפני. הוא עצבן אותי, אז הלכתי פשוט לאמיר ונשקתי איתו. ואני לא אוהבת אותו בכלל. מה אמרת? לא אמרתי כלום. את אמרת שאת לא אוהבת אותי? אני אוהבת אותך, אבל אני פשוט כאילו, אני לא יודעת מה להגיד כבר. טוב, אני באמת אוהבת את אמיר. עבדתי עלייך. מה? למה שתעשי דבר כזה? כי את לא חברה נאמנה. את לא עצרת אותם שהם הלכו. אני לא חברה נאמנה. כאילו. אני אוהבת אותך, אמיר. פשוט, לא יודעת. פשוט תומר היה החבר שלי, ולא יודעת. פחות זה היה הגיוני. הוא היה כבר אומר לי שהוא מאוהב בה, ולא מסתיר את זה ממני. אבל אני אוהבת אותך באמת. אני צריך רגע לחשוב. אוי, נו, אני אמרתי לה, עכשיו בדרך אליהם. לא נורא, את הדבר הנכון.
היא עכשיו בדרך אליהם. ותראו מה יקרה, אני לא אגלה. מה? תומר! מה אתה עושה פה איתה? אני סתם מדברת, אני כאילו... אין לי תירוץ. אני חבר שלה. אוי, תומר. מה? באמת, כאילו, גם אני רציתי... אני גם רציתי להגיד לך משהו. אני מאוהבת באמיר. אתה רוצה שנהיה ידידים? ממש לא. אתם לא תהיו ידידים. מה? למה? אבל אני רוצה להיות ידידה שלו. מה הבעיה בזה? אני לא שאני גנוב לך אותו. אני לא רוצה את זה. סבבה? מובן לך. אוקיי. הלכתי. למה את אומרת לה אבל שאני לא רוצה להיות ידיד שלה? זה סתם ידיד. לא עשיתי כלום. לא, אני לא עשיתי כלום. אבל אני לא רוצה שתעזב אותי. רגע. אני לא אעזוב אותך נשמה שלי. אוקיי. יאללה. יש לנו משהו להגיד לך. יש לנו משהו להגיד לך. אנחנו רוצים להיות ידידים שלך, אבל בתנאי אחד, שאת לא חוטפת לי את תומר. מובן? כי אני באמת אוהבת אותו. וואי, אוקיי, מובן. יאללה, בואו לכיתה. עכשיו, טוב, אני הולכת הביתה. גם אני, בוא נלך ביחד, כי אנחנו חיות. טוב, אז אני אשאר כאן. עדיין לא הגענו לזוג הזה אפילו. ועכשיו אנחנו נתחיל איתו, סבבה? הם עכשיו הולכים הביתה. תודה רבה. ואנחנו בזוג הזה. היי. אני רוצה להגיד לך שבחיים לא היה לי חבר כזה שהייתי כל הזמן לא יודעת, אני אוהבת אותך. אם אני. רגע. מה? גם אני אוהב אותך. אתה רוצה לשבת עליי? מה? זה הדבר הכי רומנטי שאני שמעתי בחיים שלי. ברור. מה הולך פה? כלום. אני ודניאל. לא, איך קוראים לנו? אני שכחתי את השם שלו. רגע.
כלום. מה אתה מתערב? אני אני ורד ודביר חברים, מה לא מובן? אתה רוצה לעלות לי למעלה? יש פה מילים מעגזינים עליהם. כן, בואי. אוקיי, בוא. אוקיי, אני ישבתי עליך. טוב, מאמי. רגע, מאמי. מרגישה בחילה. מאמי, מה קרה לך? בשוק, מה קרה? לא, נענו, גואר לי. בטן, לא יודעת. הלוואי שאת בהיריון. מה בהיריון? אני גם רוצה להיות בהיריון. אני רוצה להיות בהיריון, אבל כאילו... לא יודעת, זה לא נראה לך גיל מוקדם. לא. אנחנו בני 16, דה. למה שזה יהיה מוקדם לנו? אוקיי, יאללה בוא. נבדוק. אוי, למה ירדתי? שירותים פה. אוי. הנה גמורים כולם. אוקיי. טוב. יאללה, בוא נבדוק, מאמי. זה מחכה לך פה. טוב. שלום. טוב, אני מחכה לך שם. אני חושבת שאני בהיריון. באתי בדיוק לשירותים הנכונים. טוב. קחי בדיקת הריון. טוב, אז לא אמרתי את הכל, אבל יהיה פה מישהי בהיריון. ועוד מעט תגידי את זה. אוי, מה? אוי גאד, באמצע המתח שיוצאת מהשירותים ומגלה לנו הכל. נדפק משהו. באמצע המתח. באמצע המתח. אוקיי. אני בהיריון, יש. ייי, אני כל כך שמחה בשבילך. אני הולך לספר לאהובי. מה קרה? בהיריון? בואי לבית חולים מהר, זריז. לבית חולים, בוינג, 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 בוינג. בואי לבית חולים, בואי לבית חולים.
אז אני לא אכפה לכם. אבל... הולכים אנחנו לבית חולים. אז אני... צורים ילדים, מה אני? אני מהסונת שזה נפק ולחצה כל מיני. היא לחצה כל מיני. אני מקצרת לכם את כל ועוברת לה. כל פרק מישהי אחת בהיריון. אני אגיד ככה. סבבה? אז אנסטסיה לא הייתה בהיריון. אבל מישהי אחרת נהייתה בהיריון. שיט! מה עשיתי עכשיו? אבל מה לחצתי עכשיו? מה קרה? אני מתעלמת עכשיו. אוקיי. בואי מהר. אני שמחה להציג את יש לכם שתי ילדים. כן, ילד אחד. ילדים. שלום, אמא. מה קוראים? שתי ילדים פה. אוי, מה באתי איתכם? אוי, מה באת? נו, אוי, אבא, תראי קטן, אוי, אנחנו. אוי, בא לי, סליחה. לא, קוצר. תראי, שתי ילדים שלי. זה כיף, איזה משפחה יפה. יש לנו. הוא עדיין פה, מה? זה עדיין פה גם. אני רצה לבית. בוא נבנה לבית. כל מי שבונה לבית. טוב, הפעם יהיה לנו שתי בנות בהיריון.
2. מובן לכם? 2. אני לא מאמינה. 2 בהיריון באותו פרק. מובן לכם? מובן. זה הבית של הפעימתו. כאילו זה יהיה הבית של מי שעכשיו יש לו שתי ילדים כאילו בהיריון ונהיה ילדים כאילו יאללה מאץ' ביי זה החדר שלי זה החדר שלי טוב סליחה לרעש שנייה רגע טוב אז יש לנו שינוי בתהליך בפרק הבא יהיה לנו את אנסטסיה בהיריון הפרק יהיה לנו בפרק אין אני חושבת שעושה רעש בבניין שלי אז יש רעש טיפה של מפגרים אבל בסדר טוב אז כדאי לכם להישאר את הסרטון כאילו כי זה ממש כיף כזה טוב אז איפה אמא שלכם רגע שכחנו אותה אמא שלכם וואי מה אתם רוצים לעניין היי סתמי טוב לא משנה בעל האוהב שלי מכינה את הכל בואו נכינה את הכל בואי נכינה את את תשני לי פה ואת תשני פה ואת תשני פה בלה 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 הם הולכים לישון טוב יאללה נלך לישון יש לזה ביניים פתוחות טוב זהו זה הבית האחרון שלנו להיום וסיום הסרטון טוב אז סיימתי את הסרטון וזהו ביי